סודות השיער של שוקי זיקרי, עכשיו בסדרת מוצרים בסופר פארם. שוקי זיקרי, my secrets, your beauty. תבחר מה שמתאים לך. OHBU. אתה בוחר את ההטבות. אתה מרכיב את התוכנית האישית שלך. אתה מוזמן לקבל פרטים. OHBU. מה שמתאים לך. נשמע מצוין. נשמע אורנג'. It's wonderful, it's super fun, it's wonderful, good luck my babe, it's wonderful, it's wonderful, it's wonderful, I dream of you. Chips, chips. סיבוב אחד לנפש. ג'יבום, ג'יבום. סיבוב אחד לגוף. ג'יבום, ג'יבום. סופר פארם, כבר מרגישים יותר טוב. נחשו, מי מגיע לך? מזמינה אתכם לפתוח את השנה החדשה עם הסרטים המופלאים והסדרות הגדולות של סטיבן סטילבר וערוצי הסרטים של יס. רוצים לגעת בקסם? התקשרו כוכבית 2080. תוך יומיים יש לכם יס. חג שמח מיס, חוויה קולנועית גדולה מהחיים. שהימין יתקרב לשמאל והשמאל לימין, שיעלה מפלס האהבה ושירדו רק דמעות של שמחה, שנראה תל אביב אחרי טיסה שקטה מעל הים ונרגיש הכי בבית בעולם. שנה טובה מאל על. ששישנתי, צאי מהאינטרנט, אני מעוניין לצוטט עם הגורו. שמולי קרישנה, לך תשחרר איזו צ'קרה. יאללה, לכו תעשו קצת טנטרה, תנו לגלוש לאתר של פאמלה שנטי. דולפין! למה שעוד עשו כולכם מפס עליו ותסתמו את הפה לשבוע? סאקלה! כן, אפילו המשפחות הכי רגועות רבות על האינטרנט. אבל למה? עכשיו יש מספיק וואו לכולם. וואונט, הרשת שמאפשרת לכל המשפחה לגלוש באינטרנט במקביל, גם בחיבור אלחוטי. ביבזק, עד שניפגש. מה אני רואה? מבצע אוצר בארנה. מקבלים עד 100 שקלים מתנה תמורת נקודות קל לקניות בחנויות ארנה. ככה מנסים נקודות. אופטלגין, חזק בכאבים חזקים. עזוב, זה הרדודים פה, תיכנס! נכנס! היי! בעצם, לא תמיד כדאי להקשיב לעצות. איך כשמדובר בדיסקונט, הבנק שלי? כדאי מאוד. בטח שכדאי. למעלה מ-70 אלף לקוחות חדשים הצטרפו השנה לבנק דיסקונט, והם נהנים מהטבות הצטרפות מדהימות. ומה איתכם? ג'ון דו, הוא בודר את כל התעלומות בעולם. If you're not a detective, who are you? I don't remember who I am. Mew, John Doe. One big missing piece yourself. John Doe, סדרת מתח חדשה. שלישי, 9:45, ערוץ 10.